אהלן חברים, רואים איך הדגל הזה מתנופף ברוח? אז אתם יודעים משהו מעניין? היום בבוקר הדגל הזה התנופף בדיוק בכיוון ההפוך. עכשיו הוא ממערב למזרח, בבוקר הוא היה ממזרח למערב. ומשהו מעניין זה שהרבה פעמים בחיים שלנו אנחנו נמצאים בחוויה שכאילו אנחנו בתוך איזה רוח מאוד חזקה בכיוון מסוים, ואנחנו כבר לא רואים את האפשרות או מצליחים לדמיין את האפשרות שהדבר הזה יתהפך ושהרוח תהיה בכיוון הפוך. אפשר לראות את זה מאוד חזק כשחולים. הרבה פעמים כבר כל כך מרגישים חזק את החולי, לא זוכרים בכלל איך זה להרגיש טוב. ואופס, כמה ימים אחרי זאת, תקופה אחר כך, בתקווה מבריאים, וכבר לא זוכרים את זה שהיינו ברוח חזקה. או במערכות יחסים שעוברים תקופות מאתגרות. אפשר להיות עמוק בתוך הרוח. אז אחד הדברים הבסיסיים באמת, זה לראות שאנחנו לא אלה שמתחזקים את הרוח הזאת. לפעמים הרוח היא כל כך חזקה שאנחנו מתחילים לבנות סיפור שאומר וואלה, אין פה אפשרות בכלל למשהו אחר. ככה חיים נראים, רוח כל כך חזקה, אין סיכוי שזה יכול להתהפך לכיוון אחר. ובאמת זה לא ככה. הרבה פעמים יש את הרגע הזה שהרוח נרגעת ודברים יכולים להתחיל להתהפך. אבל לפעמים אנחנו אלה שמתחזקים בכלל את זה שהרוח היא ממשיכה וממשיכה באותו כיוון, כי אנחנו בונים סיפור שלא מאפשר לחיים שלנו להכניס אפשרויות אחרות שיכנסו, רוח בכיוון אחר. אז זה ככה, זה משהו שאני מזמין אותנו לקחת לעצמנו, לשים לב לדבר הזה, וגם כשאנחנו בתוך רוח לזכור שיש אפשרות שהרוח הזאת תתהפך כשיבוא הזמן הנכון. לפעמים אנחנו גם יכולים לפעול בשביל זה, תלוי בסיטואציה, ובעיקר שאנחנו לא נהיה אלה שנתחזק את הרוח הקשה, השלילית בתוך החיים שלנו. יאללה חברים, להתראות.